לפעמים אין ברירה. עד היום בצהריים גבי גזיטה עוד הרשה לעצמו לאחז בקרנות המזבח, לפתור את הטענות נגדו באמירה שלא היה כלום. ארבע נשים שונות טענו בימים האחרונים שגזית הטריד אותן מינית. הערב ביקש גזית מתחנת הרדיו 103 בה הוא משדר לצאת לחופשה. מיד תזכורת מהעדויות שנשמעו היום, וכנראה שלא תראו ברירה אחרת לגזית, אבל קודם, הערב אנחנו מפרסמים לראשונה עדות נוספת שנקשרת בשמו של גבי גזית, בעלים של בית קפה במרכז הארץ, אותו נהג גזית לפקוד באופן קבוע, מספר לנו היום שהוא פנה לגזית, ודרש ממנו להפסיק להגיע למקום לאחר שמספר מלצריות התלוננו בפניו כי גזית מטריד אותן לכאורה. את התיאורים נחסוך מכם. גזית הפסיק להגיע לבית הקפה הזה וכך נקבר גם הסיפור הזה של המלצריות. העדות הזאת של הבעלים של בית הקפה נתמכת גם בעדות של עובדים לשעבר במקום. ניסינו היום לקבל את תגובתו של גבי גזית, הנה מה שהיה. גבי? שלום. שלום, אמיר איבגי מערוץ 20. מי? אמיר איבגי מערוץ 20. אין לי עניין לשוחח איתכם, תודה ויום טוב. גבי, תגובה שאנחנו רוצים. יום טוב ואין תגובה, כך גבי גזית הערב. ועכשיו לעדויות שנשמעו היום. דנה וייסה, הפרשנית המדינית של חברת החדשות, מספרת היום בריאיון לגלץ על מה שהיה שם כאשר עבדה לצידו של גבי גזית. אז הנה מה שאתמול, בעזות מצח חצופה, גזית קרא לזה רכילות בדיונית. מתי זה קורה? כל פעם שנפגשים במסדרון. כל פעם שנפגשים במסדרון? ככה זה מתנהל. כבר הרבה זמן אמרתי שאם אני אראה שגבי גזית ממשיך בקו הזה ומרים ראש וככה מזלזל בכאב של הצד השני, אני אעשה מעשה. ומיד מחפשים את המניע הנסתר. וכמו שמישהו כתב לי וגם אמר לי, את עשית את זה בשביל רייטינג, בשביל להתחרות באושרת קוטלר. איזה מין מחשבות אלה? את הדברים האלה של וייס שומעת הבוקר ברדיו אישה נוספת ששכרה דירה מגבי גזיטי, עולה לשידור וכך היא מספרת. במסגרת אותם יחסים של בעל דירה ודיירת, הוא אמר לי, אז תקפצי אליי לקפה, כן. אני בשיא הביטחון, לא חששתי, ואז אמרתי לו, וואו, איזה בית יפה, איזה אזור יפה. הוא אמר לי, בוא אני אראה לך, בחדר העליון, זה היה חדר שינה שלו, ואופ, השכיב אותי על המיטה, נשק לי את אותה נשיקה רטובה. בשבילי זה היה מאוד מפתיע. אני, התגובה שלו לזה שאמרתי לו, לא, זה לא מתאים לי, התגובה שלו הייתה, אני לא רגיל שדוחים אותי. הלוחם למען זכויות נשים. לעדויות האלה נוספו עוד שתי עדויות של נשים, בהן גם של מי שעבדה כמפיקה צעירה לצידו של גזית, וטוענת גם היא, גזית הטריד אותי. גבי, אתה משאת עצמך? איזה כבוד עשיתם לי, תודה רבה. גבי, איך אתה מגיב לעוד עדויות חוסמות עכשיו? התגובה שלי התפרסמה בתוכנית שלי שלשום, ואנחנו ממצים את העניין, ואני מזמין אתכם לשמוע את תוכניתי ביום ראשון ב-10 בבוקר. תודה רבה. וטענות נוספות, אתה תשאת עצמך עכשיו אחרי שבאו עוד נשים? תגובתי נתנה בתוכנית שלי ולא יהיו תגובות נוספות. תודה רבה. אז התגובה היא בעצם שלא היה כלום? יום טוב. גבי, אפשר לחזור למשפחתי בבקשה? גבי, אני יכול גם בבקשה תגובה? התגובה היא, תגובתי ניתנה בתוכניתי לשלשום, ולא תהיה תגובה נוספת. אני מאחל לכם סוף שבוע נעים לכולכם. אתם אנשים נחמדים ונפלאים. להתראות, יום טוב. איציק, תמסור למעלה את העניין. תודה רבה. אז תוכנית ביום ראשון ב-10 בבוקר כנראה כבר לא תהיה. זה היה בצהריים, אבל הערב כאמור כבר יוצאת ההודעה. גבי גזית יוצא לחופשה.